היי, כאן שוב דודה דינה ב... טיפ של דודה, מהדורה חדשה, חלק א'. ונתחיל בטיפ הראשון לשעת סיפור. הקשבה. ואז תאומי יער עד פגשו בשלוש לביאות זהובות. דודה דינה, אנחנו תודה ללכת לישון. לא יודעים מתי להניח את הספר וללכת לישון? היו קשובים לילדים ונסו להבין רמזים. ואפרופו הקשבה, אלכס, למה את לא מחזירה לי מיילים? זהו, פרסומת לקפה ושכחת מגילתה אותך? לא דייקת. לא לחוס על עצמך, לא קרה כלום. אוקיי. אין מסקים בשעת ההקראה. כן, מסקים. רגע, מה, מיתר, מה נגעת לי? נו, איך מחבים את... טלפונים גונבים את ההצגה? תעבירו למצב טיסה. ולא, אל תתפשרו על רטט. בודקת חוזרת. עכשיו, הבינג' המושלם. מארז מיוחד של 10 ספרים ב-29 שקלים בלבד. ואני הולכת לממש את זה במקוינס פלוס. עדיין אין לכם את האפליקציה? אה, ירדים.